טוב, מי שלא מכיר, אני אלינוי פינטו, מתווך נדל"ן. אני בעסק הזה 2.5, לפני זה התעסקתי הרבה בביטחון, עשיתי תואר, למדתי כמה דברים, יש לי רצף של תעודות, לא כל כך עושה איתם דברים, אבל השכלתי, אני אוהב ללמוד. נשוי כ3 שנים, נכון? שכחתי את הנישואים השנה השלישית, זה כבר משהו. בואי לך. כן, נזכרתי בערב. יש לי 2 בנות, ענאל שירה בת 2 פלוס ושילת. ככה גם מתרגש בגלל שהם איתי פה, גם רציתי שיראו מה זה B&I, מה אנחנו עושים, כי כל פעם אנחנו אומרים, אני אומר להם B&I, היא רוצה לראות את החבר'ה. ככה, אני יצאתי לדרך כעצמאי מההתחלה, איך בקי אמרה, ניסיתי בכמה גלגולים שיהיה מישהו מעליי, לא הצלחתי בעבר, כי גם שזה תמיד איכשהו התברכתי, מצאתי את עצמי למעלה, לא תמיד מוכן, אבל תמיד למעלה. המשרד שלי קיים כ2.5, אני עובד בקריות ובחיפה, מכרתי כמה דירות בחיפה, אבל בעיקר בקריות. האזור הכי חזק שלי זה קריית אתא, שם גדלתי. גם אחרי זה אני ארחיב למה אני גם יש לי תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה, גם משהו שאמרו לי לא כדאי, כן כדאי, אתה יכול, לא יכול, מגלה לכם תואר, לא יודע אם זה קשור למצגת. בעבר עשיתי את האבחון, לפי האבחון אני לא בדיוק בן אדם לא הייתי יכול ללמוד, ועם זה ליווה אותי שנים עם הצבא, ובצבא הבנתי שאני גם מעביר קורסים, אני מעביר זה, אז כן יש לי יכולות ללמוד, אז הלכתי לפתוחה בכוונה להראות לעצמי שאני יכול ללמוד, וסיימתי בהצטיינות. עשיתי לא מזמן תואר מאמן, אני משלב את זה עם תחום הנדל"ן, לי חשוב להתמקד בנדל"ן, אז ככה שלא מפריע לא למאמנים ולא למתווכים. מה זה אומר? אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל אנשים עוד לא הבינו את זה, שהם הולכים לקנות דירה, הם צריכים לעבור תהליך נפשי. זה לא פשוט, אנחנו קונים, אנחנו יודעים לקנות, לא תמיד יודעים איך עושים, מה עושים. מתלוות לזה כל מיני רגשות, עצבים, שמוכרים דירה, לחילופין, אנשים שגרים 20-30 שנה בדירה, זה לא 4 קירות, המתווך לא רק לוקח את הכסף, ובמקרים מסוימים גם המתווך עושה את זה. אבל יש פה רגשות, צריך להבין שבן אדם גידל פה ילדים, אנחנו המתווכים צריכים לגשת לזה אחרת. למה צריך לתווך? בואו אני אגלה לכם סוד, ליאת לא להפריע. אפשר למכור דירה לבד, בסדר? אפשר למכור דירה לבד, אבל לכל דבר אתם צריכים איש מקצוע. רשמתי פה, כואב לנו השיניים, אנחנו הולכים לדוקטור יואב, כואב לנו הגב, הולכים לעודד, כואב לנו שאנחנו רוצים לטפל בביטוח, אלדר. תבין, כל דבר צריך איש מקצוע, אפשר לעשות גם חוזה לבד, אפשר לבנות את הבניין לבד, ואפשר לעשות הרבה דברים לבד. צריך איש מקצוע, למה? מתווך הוא ניטרלי. יש אינטרס, ברור, אני רוצה שתסגרו את העסקה, אני רוצה להרוויח מזה כסף. הוא צד ניטרלי בעסקה. חשוב להבין שאינטרס של מוכר ושל קונה הוא אינטרס מנוגד לחלוטין. מוכר רוצה כמה שיותר, רוצה כמה שיותר כסף. קונה רוצה כמה שיותר נמוך. עכשיו, להפגיש ביניהם, זה יותר קשה מנישואים. זה שני אינטרסים מאוד מנוגדים, וצריך לדעת גם לעשות את זה ואיך לעשות את זה. מתווך טוב, מכיר את הסביבה. אני אתן לכם מקרה שלי, שאני באתי לדירה, לפני 2 קומה ראשונה רצתה, לא 2, 1.5 שנה רצתה 600, לפני 7 חודשים אני רציתי לקנות את הדירה מעלה, היא באתי, אומרת לי 800. אמרת לי, איך? אמרה לי, השכן למטה מחר. אמרתי לה, איך? אמרה לי, מה הוא אמר לי? הרבה פעמים אומרים, זה לא הנתון המדויק, בודקים ברשות המיסים, בודקים באתר מדלן, וזה גם לא הכי מדויק, כי יש בעסקאות, אני מצולם, אבל יש בעסקאות גם סכומים שמה שנקרא מתחת לשטיח, אז זה לא, אז אמרתי לה, אני רציתי לקנות את הדירה בקומה הראשונה, אז הייתי יותר, מה אני רוצה להגיע בזה? שאני מתווך מכיר את הסביבה, יודע את הדירות, הרי בן אדם הוא גם לא אובייקטיבי לדירה שלו, תמיד הדירה שלנו הכי יפה, הכי טובה, יש פה רגשות, חבר'ה, מי שמבין את זה מבין שלא מוכרים דירה סתם ככה, אז אני לא אובייקטיבי לדירה שלי, כמו שאני לא אובייקטיבי לילדה שלי, בעיניי הילדה שלי היא הילדה הכי טובה בעולם, אז גם הדירה שלי היא הדירה הכי טובה בעולם. חילופין, יודע את היתרונות, חסרונות של הדירה שלך, אתה אומר שהדירה שלך משופצת, בוא תראה את הדירה לאן, יש לו ג'קוזי בחדר שינה, זה קצת מעלה את זה, יש לו פינת מנגל. מתווך מכיר את המגבלות של הקונה והמוכר. מישהו פעם מכר דירה? מישהו פעם אמר לקונה, תשמע אחי, אני לחוץ, בוא תקנה, אני קניתי כבר דירה. נכון, אנחנו לא שמים את כל האמת על השולחן, כי אם לא אנחנו נכשיל את המחירה, ברגע שאנחנו נעשה את זה אנחנו נפסיד הרבה מאוד כסף. אפשר להגיד את זה למתווך ואז הוא כל מתווך ישר והגון שרוצה לעשות עסקה וגם לעשות עסקה נכון,
לא אומר את זה, הוא לא מגלה לצדדים את המידע שהוא יודע, כי הוא יכול לשחק בין הדברים ולהביא לגישור. העורכי דין יודעים את זה קצת יותר טוב, אני יודע את זה מהשטח, מהחיים, אבל לא למדתי את זה. לגשר בין הצדדים, יודע כל מיני הגבלות, הוא רוצה ללכת על דירה, זה אומר שהוא חייב למכור דירה, לא כולנו יש לנו אפשרות, אתם יודעים, לקנות 2 ו3 דירות, כמו שכחלון היום מעמיס על המשקיעים. טוב, אני יודע מה הקונה ראה לפני זה, אני יודע מה הוא מחפש, אני יודע מה המוכר רוצה, אז אני יכול לשלב את האינטרסים, ובואו נצא רגע מנקודת ההנחה שכל המתווכים ישרים, אז הוא אמור לדעת לשלב את הדבר הזה, ואף אחד לא יבוא וייתן את המידע הזה אחד לשני. בגלל זה גם צריך מתווך באמצע. עוד משהו ביחסים בינלאומיים, מי שיודע או לא יודע, אין דבר כזה שמנהיג בא מדבר עם מנהיג, כאילו לא קיים. יש הרבה מתווכים, דרגי ביניים, עד שמגיע שביבי מרים לאובמה טלפון, הרבה דרגים עברו באמצע, ויש היגיון מאחורי הדברים האלה. שקט נפשי, אתה יכול להמשיך את החיים שלך כרגיל. בסדר? ב-11:30 לפעמים אני מקבל טלפון, אשתי קצת מתעצבנת, או ב-7 בבוקר, ככה אני חוזר מהבית כנסת, עוד לא מפוקס, אני מקבל, באמת, קיבלתי טלפונים. אין לי, אני חייב להיות זמין, אני חייב להיות זה, בן אדם שמוכר דירה, ברגע שנותן למתווך את הדירה שלו, יש לו את השקט הנפשי, תעדכן אותי עם הזמנים, בסדר שאני לא זה. 6 דקות. עבר? עבר. וואה, סינון נכון של קונים, בוא נריץ זה, מה זה אומר? אני כבר יודע לזהות מי רציני, מי לא רציני, מי באמת רוצה לקנות את הדירה, שאלות לפעמים לא נעימות, יש לך כסף, יש לך אישור עקרוני, מכר את הדירה, זה יכול להכשיל מחירה, אם הוא לא מכר דירה והוא רק בא לברר, אז זה אני כבר יודע. משא ומתן ניטרלי, כבר דיברתי על זה, לא נשאב לוויכוחים, לא מעניין אותי, אני לא נפגע, הוא יגיד לי, תשמע, מחיר, אם קונה יגיד למוכר מחיר נמוך, משמעותית ממה שהוא רוצה, נכנס אגו, אנשים נאטמים, אין מחירה. אין מחירה, צריך להיות, יהיה פה קוסם כדי להעביר את הדבר הזה. אני לא נפגע, הוא יכול להגיד לי מה שהוא רוצה, אני יודע מה המוכר רוצה. מאגר קונים ענק, יש לי רשימת קונים מאות. אני רק צריך להתאים כפפה ליד, מה שנקרא, מה שאין יכולת למוכר או מוכר בדרך כלל. תן את זה ככה, כל האצבעות שוות, לא כל דירה אותו דבר. לדירה בגבעת טל, אני משווק אותה אחרת, אני פונה לאנשים אחרת. לדירה בואו נגיד קצינלסון, במוצקין, אני משווק אותה אחרת. מכין תוכנית שיווקית יהודית לבית הנ"ל. בסדר? אז זה גם משהו שמוכר לא יודע לעשות. הוא שם ביד 2, אולי באיזה עיתון מקומי, ויאללה בוא נמכור את הדירה. ככה, מתווך טוב, ואת זה למדתי עם השנים. יש סביבו את כל אנשי המקצוע. חבר'ה, הוא הראשון שמגיע, הוא הראשון, זה מה אתה צריך, שיפוצים, זורק. זה דברים שלומדים עם הזמן, גם אני מתייעל, אבל גם הטובים משתפרים. טיפים לקונה, טרם קניית דירה. בדיקת יועץ משכנתאות חובה. חבר'ה, לא לחיות באשליות, יש אנשים שעם 50,000 שקל בעובר ושב, הוא רוצה לקנות בדירות, אני אומר לו, אחי, איך אתה רוצה לקנות דירה? הוא אומר לי, מה? חבר שלי קיבל 900,000 שקל. אמרתי לו, תשמע, בוא נעשה את זה, סימולציה קטנה, הוא לא יכול לקנות את הדירה. אנשים הרבה חיים בנדמה לי, יש בועת נדל"ן, מחירים אטרקטיביים, מבחינת הסביבה היא מותאמת לצרכים של המשפחה. מחיר ממוצע לאזור, יש באתר מדלן, אבל אמרתי לכם, זה נתונים מדויקים, לא בדיוק מדויקים, כי אפשר, יש סכומים שהולכים מתחת לפני השטח. ברשות המיסים גם. תמיד לראות את הדירה בבוקר ובלילה. לבוא אפילו 2-3, אתם קונים דירה, חבר'ה, שאתם קונים חלב, אתם חושבים פעמיים, שאתם קונים דירה לחשוב 100 פעמים. טוב, בדיקת מחיר ארנונה, דברים כאלה וזה. למה אני? אני יודע לדבר כמה שפות, לא אנגלית, רומנית, ספרדית וכאלה. גדלתי מהשטח, גדלתי בשכונה שרובם לא אקדמיים, למדתי עם אקדמיים, אני יודע את כל המנהגים, יודע להתאים את עצמי לסביבה, זה חשוב מאוד, שאתה בא, אתה צריך גם להבין מה הצד השני רוצה ממך. וזה יתרון שלי על הרבה מתווכים אחרים. איש מקצוע מקצועי, מקובל על כל מתווכים, לא תשמעו מתווכים שיגידו אלינוי רמאי, דפק אותי, סליחה על המילה, באיזה עסקה כזאת או אחרת. מלווה את העסקה בכל המובנים, מי יוצא משכנתאות מכווין לכמה שאפשר, ולפעמים גם אומר, חבר'ה, אל תקנה את הדירה, זה לא בשבילך. אתה לא יכול לעמוד בזה, במיוחד זוגות צעירים, אני אומר להם, זה לא חוכמה לקנות, זה חוכמה אחרי זה להחזיק, יש גנים, יש אירועים, יש הרבה דברים אחרים. טוב, גם אחרי זה אני שומר את זה, יש לי כמה מקרים, אני אסיים בזה, נכון? כי נשאר לי דקה. אני אסיים בזה, יש לי מקרים בגלל שאני שומר על קשר נכון עם הלקוחות שלי, אז אחרי זה גם מפנים אליי. יש לי מקרה שמכרתי ללקוח את הדירה, הוא הפנה אליי את גיסו,
גיסו, מכרתי לו, הפנה אליי את גיסו, מה שנשאר לי להביא את הסבתא רבא ודברים כאלה. בסדר, חשוב לי מאוד, מאוד מאוד, אני מצטייר ואני עובד על השם שלי כאמין, כאיש מקצוע, חרוץ, ובאמת נותן את כל הלב והנשמה, למרות שהמקצוע הזה, אין לו את התדמית הכי טובה בעולם. אז אני אסיים בזה, כי לא הצלחתי להעביר את כל מה שרציתי, כי זה קצת ארוך, זה ב10 דקות למקצה המחירי הדירה, ומחירי הדירה זה העסקה הכי יקרה של כולנו ברוב המקרים, חוץ מהאישה והילדים או הגבר, לא משנה, כל אחד במסגרת המשפחתית שלו. זהו, תודה רבה. אני מאמין בקצר קולע ולא ארוך צולע, אז מי שרוצה באמת לדעת ולראות גישה אחרת לתיווך, שישב, מוזמן לשבת איתי. קודם כל לינוי ניפץ את הסטיגמה שהייתה לי על מתווכים, ותודה. לקחתי בחור ישר, הגון, מקצועי, הפניתי אליו כמה דירות שלצערי עסקאות לא נסגרו, אבל כמו שהוא אמר, נכון שהמטרה של כל אחד מאיתנו זה לפרנס והכל, אבל הבן אדם לא עושה את זה בכל מחיר. הוא אומר את האמת ללקוח, אם זה המחיר גבוה, הוא יגיד לו, אתה דורש סתם מחיר גבוה, ואם הקונה לא יכול לעמוד, אז הוא יגיד לו, אתה לא יכול לקנות את הדירה הזאת. זאת אומרת, המטרה שלו זה לא לבצע את העסקה, זה קודם כל, שאני התרשמתי, ומה שאני שמעתי מהאנשים שהפניתי אליו, זה האמינות, היושר והמקצועיות. ואני מאמין שלכל בעל עסק, אם הוא ישר ומקצועי, הוא יצליח. המקצוע שלך צריך אופי מאוד מיוחד, כי זה לוקח הרבה מאוד זמן לסגור עסקה, וזה לא משהו שמוכרים נעליים כל יום, ודרוש לזה אופי מיוחד, ויש לך אותו, ולי אין ספק שאתה תצליח בגדול. תבואו, יש.